פונים אלה ג'וני יונתן דניאלס בעיר ורשה שבפולין. אתה נמצא שם, מסייע לפליטים שמגיעים מאוקראינה. שלום יונתן. שלום, ערב טוב. כן, אנחנו רואים את זה במרמה מאוד מאוד קשה פה. אנשים שבאמת 40-40 מאות עם ילדים והרבה אנשים זקנים, כמובן, כמו שאנחנו יודעים, רוב הגברים בני 18-60 לא יכולים לצאת. ומה שאנחנו עשינו במשך לכל שאר הדברים החשובים, זה ניסינו לעזור בביגוד. הרבה מאוד אנשים טובים שולחו בגדים, אבל העניין בביגוד חדש וטרי ונקי, זה באמת ראינו משפיע המון. יש לנו שותף פעולה מדהימה עם הסוכנות, וככה זה נותן אנשים להרגיש טיפה יותר בני אדם אחרי הסבל הנוראי שהם עברו. כן, כן. ואנשים עוד מאמינים שהם יחזרו לבתים שלהם? יחזרו לאוקראינה, או שאתם לא מנהלים איתם שיח מהסוג הזה? מדברים איתם, עוברים חוויות מאוד מאוד קשות. רק אתמול היינו עם ילדה בת 9 שמאז שעברה את הגבול בכלל עושה קולות של חיות. הפסיקה לדבר לגמרי. וואו. חוויות באמת טראומטיות, דברים מאוד מאוד קשים. אנשים באמת לא מאמינים שיחזרו, וגם אם יחזרו זה לא יהיה כל כך מהר. אבל עוד פעם, הקושי גם בגלל שהשאירו את הגברים מאחור, זה גם משפחות מפורקות לחלוטין, בעלה לא מבינים איפה ילכו, מה הם יעשו ומה יהיה המשך. זה מצב הומניטרי מאוד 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 קשה, מאוד מסובך, ומשהו שאף אחד מאיתנו לא ראה קודם. יונתן דניאלס, תודה רבה על העשייה האנושית והראויה שלכם שם. תודה רבה על השיחה הזאת, להתראות, כל טוב. תודה. אנחנו כאמור ביומה...